זהו ספורי. התחיל את העונה באשקלון, נסיים אותה במכבי נתניה. רן שרייבר שורק, מחזור 30, פלייאוף עליון, יוצא לדרך עם בני יהודה בכתום ומכבי נתניה. תרגילי החימום שלפני המשחק הזה, זובס היה בחולצה כתומה, אבל היא זהה לחולצות של בני יהודה, ולכן עכשיו הוא החליף אותה בצבע הכהה שאיתו הוא משחק. ההתקפה הראשונה תהיה של מכבי נתניה. קנדיל, ששמו הוזכר בחדר ההלבשה של מכבי נתניה לפני המשחק, ומיד עודד מכנס יוכל להרחיב. הייתה התלבטות לגבי עמדת המגן השמאלי, עודד, האם לתת לחגי גולדנברג, רגע, ובסוף הוחלט על גולדנברג, מהסיבה הזאת של קנדיל. כן, בגלל שקנדיל עולה קדימה, וגולדנברג גם מהיר וגם ניסיון, וגם היה לו משחק טוב בשבוע שעבר, עומדם בעמדת הבלם, אז החליטו הצוות המקצועי היום לשים אותו בעמדת המגן השמאלי. הוא גם יעזור לדיה סבא בחלק ההתקפי, לרן לוי, וזה קצת המגרש הביתי שלו. וזה קצת ההזדמנות הגדולה, 1-0! מתן חוזז, האיש שעליו עודד מכנס מדבר, עוד לפני המשחק הזה שיכבוש, מעלה את בני יהודה בדקה השנייה ליתרון. תשמע, דיברנו, הבחור הזה צעיר, יש לו, הוא נכנס לעניינים, אני רוקב אחריו בשבועות האחרונים. מהיר מאוד, עם שליטה יוצאת מן הכלל, תראה, הוא מקבל את הכדור מול דני עמוס, כדור עומק נהדר, התנועה שלו היא נהדרת, גולדנברג לא מצליח, הוא לא רואה אותו, הוא בא לו מאחורי הגב, אבל חוזז עם המהירות שלו, איזה שער גדול, איזה שקט נפשי. אני רוצה דווקא שמדבר על חגי גולדנברג, עוד אנחנו מדברים עליו, שאחת המשימות שלו היא לבלום את העליות התכופות של קנדיל, הוא מאבד את חוזז. הוא איבד אותו, ופה אמרת את זה נכון ב-100%, מבחינת מהירות חוזז מהיר מאוד, וכשהוא קבל את הכדור והוא כבר יצא, על הכדור, עד שגולדנברג עשה את הסיבוב, והחוזז מוצא את עצמו מול השער, אבל אני מתייחס לעצירה הגדולה שלו, על השקט הנפשי שלו, על השער לפינה החוקה שלא משאירה לדני עמוס שום סיכוי. זה שער גדול. שער בזק שכובש חוזז. אנחנו עם 1-0. אני אוהב את התגובה הראשונית של אוהדי מכבי נתניה על השער הזה. עכשיו הם מתחילים לעודד עוד יותר את מכבי נתניה. עכשיו הם תומכים, עכשיו הם דוחפים כמו שצריך. מכבי נתניה עם התקפה שנייה במשחק הזה, אבל הכדור הזה מורחק על ידי אשכנזי, לא טוב, ולוי בועט חזק. סלובן דראפיץ' מנהל את המשחק ב-45 הדקות הראשונות, אחר כך מרין שי ברדה. אהבתי את הדברים של דראפיץ' במסיבת העיתונאים שקדמה למשחק הזה, שהוא אמר, בני יהודה היא אחת הקבוצות המסוכנות בפלייאוף, זה בסדר, אבל הוא אמר, תביאו לי את הפועל באר שבע, תביאו לי את ביתר ירושלים, ואל תביאו לי את בני יהודה. תשמע, יש בזה משהו, אבל אני חושב שבני יהודה בתקופה האחרונה, ביכולת שלה, היא יכולה לנצח כל קבוצה בפלייאוף העליון. היא משחקת עם המון ביטחון, היא משחקת כדורגל התקפי. אנחנו רואים אותה במשחקים. אתה יודע, הוא גם אמר דראפיץ' שבעצם אין אף קבוצה בולטת יותר מאשר הפועל באר שבע, וכל קבוצה יכולה לנצח כל קבוצה במסגרת משחקי הפלייאוף העליון. אתה יודע, כמו שאנחנו כולנו ראינו את העונה הזאת של מכבי נתניה, הוא אמר, אנחנו חיים את החלום, נמצאים במקום שהאוויר הוא דליל, רק שלא נתמסדל מזה. מהאוויר הוא מתכוון כמובן. אני מקווה שזה לא יזיק לשחקנים שלנו להגיע לאן שהגענו ולהחזיק את הקבוצה במתח. זה לא קל. אוי בח! גולדנברג, יש לו אחריות על הכתפיים של השער הזה, קוגבניה. ניסים
דיה סבא נבלם. נבלם על ידי צ'יבוטה. ועד לאן הוא מגיע, צ'יבוטה. דודי תירם, יחד עם גורדנה, העבירה היא של גורדנה, הכדור יהיה של מכבי נתניה. בא לי עוד את מכנס לפני שעתיים, שעתיים, עם השם הזה מתן חוזז. הוא יכבוש. באתי עם זה מהבית, הוא יכבוש. אמרתי לך שהוא מאוד מסוכן בתקופה האחרונה. צריך לשים עליו עין. ערן לוי עם כדור עומד, שיצא לחוץ. המחציות הראשונות, נכון שאנחנו רק בדקות הראשונות של מכבי נתניה, לא היו טובות גם מול מכבי תל אביב וגם מול ביתר ירושלים, ואפילו סלובודן דראפיץ' אישר את הדברים האלה, אבל אז בא השינוי במחציות השניות. מלבד המטרה להגיע שוב חוזז, שוב הוא פנוי, עכשיו הוא מעדיף כדור רוחב, זה נעדף לגורדנה, שבועט, נעדף, עד קופניה. צ'יבוטה. תראה, גורדנה שוכב על הרצפה, אנחנו עוד מעט נראה את הכניסה שלו. לא, זה לא גורדנה, זה אשכנזי, סליחה, כן. אבל אשכנזי נכנס עם כל הגוף, וגלאזר שם לו את הרגל. זה טאקל מאוד מסוכן מבחינת אשכנזי. אני חושב שאשכנזי היה צריך בקטע הזה לחשוב שנייה לפני שהוא נכנס. כי בטאקל מהסוג הזה, שאתה הולך עם כף הרגל לגב הרגל של גלאזר, זה כניסה חזקה, כואבת. לפעמים אתה אומר, צריך לחשוב פעמיים לפני שנכנסים לאיזשהו טאקל מהסוג הזה. אשכנזי מתאושש, כדור חופשי של בני יהודה. שבע דקות ראשונות. בידיים של דני עמוס. אויבך. רק בדקה 92 הוא הוזעק בשבוע שעבר לשחק מול הפועל חיפה בתיקו אחת. סבא. גולדנברג. קופניה. ולסקיס, כדור טוב לצ'יבוטה. אביב אברהם, אל סבא, כדור לרחבה, ואנחנו לקורה, וההזדמנות של מכבי נתניה לא נוצלה. אז ראינו שגם מכבי נתניה יודעת לצאת נפלא להתקפות מתפרצות. כל ההתקפה הזאת, אנחנו רואים את הסוף שלה, אבל אביב אברהם קיבל את הכדור מקוגבניה. סירת אום רוחב נהדרת של דיה סבא, גם רבי ספורי. אם הוא בא בועט טיפה יותר חזק, הוא בעט, הוא הגיע טוב לכדור, הוא בעט לא מספיק חזק בשביל להכניע את זובס, ודובס מצליח להגיע לכדור, להדוף אותו לקורה, אבל יציאה נהדרת של נתניה מהקישור להתקפה, וגם הסיומת הייתה סיומת טובה. איפה איזה מילה טובה לזובס? אמרתי, זובס יצא מיוצא מן הכלל. אז ההזדמנות לרמזי ספורי לאזן לא נוצלה בזכות האיש הזה שעודף את הכדור הזה לקורה. במפגש הקודם ספורי כאמור כבש את שער הניצחון 1-0 למכבי נתניה, ובסיום המשחק ההוא יוסי אבוקסיס הולך לדראפיץ' ואומר לו, עקצת אותי. אומר לו דראפיץ', נכון שעקצתי אותך, אבל במשחק הקודם בנתניה אתה עקצת אותי. אז בני יהודה ניצחה 2-1 בנתניה, שאומר בעצם שבמסגרת הליגה כל קבוצה ניצחה דווקא מחוץ לביתה. בכלל מכבי נתניה משיגה יותר נקודות חוץ מאשר נקודות בית. 26 בחוץ, 23 בבית.
גורדנה. ולסקיס מגיע. הרחקת הכדור של גולדנברג. קנדיל חוזז מול גולדנברג. הפעם גולדנברג מתערב ושולח את הכדור לקרן. כדור קרן לבני יהודה. אחת בקרנות, ובני יהודה רוצה שיהיה 2-0 בשערים עם כדור הקרן הזה של חוזז. תראה איך קנדיל חוזר והוא כועס על עצמו, הוא קבל את הכדור, אף אחד לא שומע לו אותו. אביב אברהם נמצא הכי קרוב אליו, הוא צריך לעמוד בינו לבין השער. אי אפשר להשאיר שחקן כל כך קרוב לשער כשאין אף שחקן מהגנה לידו. מה קיבל צהוב גורדנה? גורדנה קיבל את הצהוב. טוב, זה קודם כל מראה שבני יהודה למדו את נתניה. ראית? אחרי קרן, אחרי קרן שהרה לוי בועד כדור ארוך לדיה סבא, אז... כן, ועל זה הוא קיבל צהוב, הוא צריך לזוז, לא לתת להרן לוי לבעוט. עבדו בבני יהודה באימונים לקראת נתניה, זה כבר אני יכול להגיד לך. קבוצה מאומנת. לזכותו של יוסי אבוקסיס יאמר. בינתיים קוקבניה מגיע לתוך הרחבה, כדור רוחב! ומכבי נתניה, פנדל, פנדל. יש נגיעת יד ויש כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של מכבי נתניה אחרי הבעיטה הזאת. צריך לראות אם חבשי נגע בכדור ביד או שהכדור פגע לו ברגל, אבל רק אנחנו נוכל לראות את זה בטלוויזיה. השריקה של רועי רן שרייבר באה טיפה באיחור, ככל הנראה, בהתייעצות עם או במערכת השמע. תראה איזה כדור גדול של קוקבניה וההשתחררות של דיה סבא. פנדל, אין בכלל ויכוח. זה... אתה יודע מה, אני אגיד לך יותר מזה. שאם זה לא פנדל, זה גול. הכדור נכנס. סובס לא יכול לראות בכלל את הכדור. זה פנדל של מיליון אחוז, היד לא צמודה לגוף. זה פנדל מארץ הפנדלים. נכון. זה פנדל מארץ הפנדלים. אבל שוב, איזה משחק מתפתח לנו כאן? שתי קבוצות שמשחקות קדימה עם התקפות נהדרות. ערן לוי! הכדור 11 מטרים מזובס. האם יהיה לנו כאן שוויון? לוי ממרחקים כאלה יכול גם לקרוע את הרשת. 1-1! לא קרא את הרשת, אבל קרא נכון את הקפיצה של זובס. ושלח את הכדור לפינה השנייה, אנחנו עם שוויון. פנדל יפה, פנדל גדול, פנדל רגוע של ערן לוי לפינה. לא מתיר שום סיכוי לזובס, כשהבועט בועט טוב ובועט גם חזק לפינה. אין לו שום סיכוי. ערן לוי נשאר בשנה הבאה במכבי נתניה? חתום, הבנתי שהוא חתום. חתום. אבל תגיד לי, כן. לאן הוא ילך? איפה הוא? הוא הסתובב כל כך הרבה בכל מיני קבוצות. איפה כל הקריירה המפוארת שלו נמצאת אם לא בנתניה? איפה הוא נהנה הכי הרבה אם לא בנתניה? הוא אומר, הוא אומר את זה. אז למה הוא צריך לעזוב? ומכבי נתניה ממשיכה עכשיו. זה נבלם. זובס אל חוזז. קנדיל. חוזז מקבל כדור עכשיו. יש לו שתי אופציות, הוא מנצל אותן! אבל ולסקי שולח את הכדור לחוץ. איזה יופי של כדורגל! תשמע, איזה הזדמנויות! זה לא... חגיגה! תקשיב, זה כדורגל גדול של התקפות מתפרצות. שוב, אנחנו רואים חוזז בנגיעה בכדור, עם המהירות שלו, מזהה את ולסקי לבד. זה אומנם לא הסתיים בגול.
אבל ההתקפה יפה, נכונה, מתוכננת, עם תנועה טובה של השחקנים. יוסי אבוקסיס מוחזב, כי ממצב כזה הוא מצפה שיהיה שער, כשאף אחד לא עמד ליד בלסקיס. אבל יופי, מתפתח לנו משחק יוצא מן הכל של שתי קבוצות שמשחקות לעומק בשביל להפקיע שערים. אמרת לי יותר מפעם אחת שיש משחקים שיש לך חשק להיכנס ולשחק, זה אחד מהם, נכון? מה, אתה יודע באיזה כיף זה לשחק היום? משחק כמו שהיום? בינתיים ערן לוי עם כדור אל האגף, עכשיו סבא מחכה לכדור הזה, ספורי מחכה לכדור. גלאזר, לוי, יופי של כדור, אבל צ'יבוטה שעושה עבודה טובה גם בחלק האחורי מרחק. כל רגע, כל רגע יכול להיות כאן שער, צריכים להיות ערניים, מוכנים, וזובס לא היה כל כך ערני עכשיו. איזה כדור מסוכן של ערן לוי, אנחנו רואים את קנדיל משאיר את הכדור, הוא לא יודע אם נגוח אותו או לא, קוגבנן היה טיפה יותר ערני, אולי היה מגיע אליו. אביב אברהם, נבלע. צ'יבוטה. גורדנה רוצה את הכדור, ולסקיס רוצה את הכדור. צ'יבוטה לא נותן לאף אחד, עד שהוא מאבד. היה צריך למסור, הגזים קצת עם הדריבלים שלו. הגיע למצב מצוין כשארבעה חברים שלו מחכים בחלק הקדמי. הדריבל האחרון היה מיותר. בואו נחזור ונראה את כדור העונשין מ-11 מטרים. תשמע, אם זה לא פנדל, אז מה כן פנדל? כל כך ברור היה. יש כאן מישהו על המגדלים שנמצאים כאן 3 קילומטר, ראה את זה מהבית שלו וצעק פנדל. חוזז, קנדיל. איציק עזוז, חבשי. תסתכלו על הבחור הזה, יד חבשי. שיחק את כל דקות המשחקים של בני יהודה העונה. זה שחקן שדה, זה לא שוער, זה לא פשוט. תחילת העונה עוד הוצב בחוליית הקישור, אחר כך היו 3 בלמים, הוא היה, אבל תמיד הוא היה, תמיד הוא היה. גם ההפתעה הנעימה של תחילת העונה הזאת, פז בנארי, כולל המשחקים במסגרת הליגה האירופית, אתם זוכרים, נהודה התחילה את העונה הזאת כמחזיקת גביע המדינה. בינתיים ולסקיס כאן, רואה את חוזז, חוזז במיעוט שלו, מגיע בן אויבך, בן גולדנברג, עם הכדור, ומאבד אותו. משחק החוץ הזה של מכבי נתניה הוא משחק לפני, שימו לב, רצף של 5 משחקים שהיא תקיים באצטדיון בנתניה. את הפועל באר שבע ביום ראשון בעוד 8 ימים, היא מארחת, אחר כך את ביתר ירושלים, אז יש לה משחק חוץ נגד מכבי תל אביב שגם יהיה בנתניה, ואז היא מארחת את הפועל חיפה, ושוב את בני יהודה, את הקבוצה הזאת. בעצם מכבי נתניה היא הקבוצה היחידה בתום המחזור הזה שיש לה עוד לשחק פעמיים נגד הפועל באר שבע. קנדיל עם כדור החוץ. אויבך, היה לו משחק אחד רע במיוחד מול ביתר ירושלים, אבל באופן כללי, אויבך בלם טוב. כן, הוא עושה עונה... עושה מאוד. עושה עונה מצוין בנתניה. לא בוחנים שחקן על משחק אחד רע. סך הכול אני חושב שמתחילת העונה הוא עושה עבודה נהדרת. אמרת לי איזשהו שם שמזכירים אותו בנתניה כאופציה למלא את מקומו של אויבך, אם וכאשר? כן. הנה צ'יבוטה, יכול לעשות 2-1! אבל סגירה טובה של אויבך מונעת ממנו את הכיבוש. אויבך או כחלון, אנחנו צריכים לראות מי עשה את הגליט. עד שהוא בעט צ'יבוטה, הוא קיבל כדור לעומק לבד, הוא לא צריך להתקדם יותר מדי. הנה, ויקי כחלון, נדמה לי? כן, כחלון עם רגל שמאל.
ביחד, לא? לא, לא, זה כחלון עם רגל שמאל, מצליח להגיע לפני אויבך. צ'יבוטה רצה כדור עונשין מ-11 מטרים. רן שרייבר ששרק לפנדל מוצדק. למכבי נתניה לא שרק במקרה הזה, גם מוצדק, גם החלטה נכונה. דיה סבא משתעשע, משתעשע, ושולח את הכדור לזובס. משהו כמו שעושים באימון. כן, לא, הוא חיכה שקוגבניה יעשה את הריצה פנימה. הוא עשה כאילו שהוא הולך לבעוט לשער, אבל הוא הכניס את הכדור פנימה. זה די מתוחכם, אבל קוגבניה לא הבין אותו כנראה. תשמע, אמרת קוגבניה, ותוך כדי, ממש בלי קשר, הבמאי שלנו הראה לנו את סלובודן דראפיץ', וצריך לומר שקוגבניה, רגע, רגע, בוא נהיה עם מתן חוזז, קנדיל פותח, קנדיל מקבל, עכשיו כדור הרוחב, אויבך מרחיק, לא כל כך טוב. אביב אברהם, גם הוא לא מרחיק טוב, תורג'מן מגיע, נשאר עם הכדור. בן תורג'מן אחורנית, שחקני הקו הקדמי של בני יהודה מסתדרים, מחכים לכדור הזה, יש שלושה כאלה, צ'יבוטה, חוזז ובלסקיס, חפשי, זובס. קוגבניה בעצם עונה רביעית שלו בכדורגל הישראלי, כשהוא הגיע, הוא הגיע לביתר תל אביב רמלה, שהודרכה על ידי סלובודן דראפיץ'. אחר כך שדראפיץ' עזב לביתר ירושלים, קוגבניה הלך לאשדוד ולא כל כך הצליח, ומשם הוא עבר לקריית גת, הייתה אז בליגה הלאומית, ושם עוד איכשהו, ואז החליט דראפיץ' להחזיר אותו לקבוצה שהוא מאמן, זאת הייתה מכבי נתניה בעונה שעברה בליגה הלאומית. בליגה הלאומית, בדיוק. בליגה הלאומית. ושם הוא נתן עונה נהדרת. 10 שערים, נכון? 10 שערים. ואני יכול להגיד לך, גם בליגת העל, הוא לא הפך להיות שחקן הרכב. אבל הוא סיפק כבר עד עכשיו. בדיוק, אבל כל פעם שהוא נכנס, וגם ראינו את זה בשבוע שעבר, היום הוא שחקן הרכב, אז אני לא יכול להגיד את זה, אבל כל פעם שהוא נכנס, הוא השפיע על המשחק. אתה יודע, עזוב שבוע שעבר, הוא ניצח את הפועל באר שבע 1-0. נכון, גם את הפועל באר שבע וגם בשבוע שעבר שהוא נכנס. 1-1 עם הפועל חיפה, והיה לו צמד נגד אשדוד 2-2. נכון, ולא פלא שבגלל זה גם נתנו לו לשחק היום, כי הוא היה מצוין בשבוע שעבר. ותראה את מי הוא הצליח להוציא מהרכב, את אחד השחקנים הטובים ביותר של נתניה בתקופה האחרונה. הוא הוציא מהרכב את אולסק, שנתניה ויתרו על שחקן כזה במרכז המגרש לטובת חלוץ, לטובת קשר עם אופי התקפי. אתה יודע, עכשיו אני חושב על זה שלקוגבניה יש בעצם כבר שתי עליות. אחת עם מכבי נתניה ואחת עם אשדוד. נכון שאשדוד זאת הייתה רק חצי עונה והובה לקריית גת, אבל מה, בהחלט שותף לעלייה. אני גם חושב שהוא שחקן מצוין. יעלה ויבוא, דידיה קוגבניה, בן 22 מטוגו. בדיוק, בדיוק לפני שנה, 14 באפריל, הוא כבש שער ניצחון בדקה 87 לרשת של הפועל אקו, במה שהיה משחק העונה של הליגה הלאומית. 3-2 היה אז. כדור חופשי של בני יהודה. קוגבניה נמצא שם יחד עם ספורי, אביב אברהם ואירן לוי. חומה מרובעת. אז אני רואה שגורדנה הולך לבעוט לשער מזווית כזאת. בוא נראה. רב הנסתר על הגלוי. רגל ימין של גורדנה מול מיני חומה בלבן של מכבי נתניה. ערן לוי לא בחומה הזאת, שלושה אחרים כן, זה יהיה כדור קרן של בני יהודה. כן, זה הניסיון לביתר השער, ניסיון לא מוצלח. בתוך הדקה 25, כדור קרן של בני יהודה. נגיחה אחת של ערן לוי, נגיחה שנייה של דודי טירם. אשכנזי שוב על הדשא. האם יהיה כאן כרטיס צהוב? כן, יהיה. לרמזי ספורי. הולך לו על הרגל. כן, זה כרטיס צהוב. אין ויכוח.
חוזז ליד הכדור. ארבעה משחקני בני יהודה בתוך הרחבה, אף אחד מהם לא מגיע לכדור. לוי, זה חוזר לחוזז. איציק עזוז, זובס. עזוז. סמל בבני יהודה, הבחור הזה, איציק עזוז. ספורי, ספורי בועט לחוץ. איזה מצב, איזה כדור של ערן לוי לספורי. זובס לא ידע, תראה, זובס יוצא, לא רואים אותו פה, אבל חוזר. מכאן עם רגל שמאל, סיון מעניין, אבל כל השאר היה פתוח. זובס לדעתי לא ידע בדיוק איפה הוא עומד, אך. ספורי יכול לתת לו גם את הכדור לפינה הקרובה. זה השוער הליטאי של בני יהודה, מבוקש בקבוצות אחרות. יעשו אבל מאמצים להשאיר אותו. עוד מעט נגיע לימים האלה שאני קורא להם צבע הכסף. ימי הטרום פתיחת האימונים, שבהם אתם פותחים את מדורי הספורט ומוצאים בהם רק עניינים כספיים. הוא ביקש ככה, הוא אמר אם לא אני אעבור לשם. חלק מהמשחק. כן, אבל בוא נגיד ככה שהיום רוב הקבוצות, בעיקר הגדולות, מנסות לסגור את זה הרבה לפני. לחדש את האחוזים עם השחקנים הרצועים כבר במהלך העונה. כמו שהפועל תל אביב עשו עם רועי זיקרי, הפועל רעננה, שהיה עוד בכפר סבא. צ'יבוטה! ולסקיס בתוך הרחבה, חוזס בתוך הרחבה, גם צ'יבוטה עכשיו בתוך הרחבה. ושוב הוא מאבד. בוא נגיד ככה, הוא מתחכם היום. צ'יבוטה מתחכם. קודם היה לו הזדמנות ועד שהוא בעד. גם עכשיו הוא מקבל את הכדור, במקום להחליט לעבור באחד על אחד, הולך לכדור פנימה לבלסקיס ולחוזז, אז הוא עוצר, הוא מנסה לעבור. בטוח שיוסי אבוקסיס מאוד כועס על מה שהוא עושה היום. אתה יודע, אני אחרי השער השני, מציץ בשעון, מסתכל, רואה מה ממוצע ההפקעות במשחק הזה, ורף הציפיות היה גבוה. עכשיו אני מחכה לשער הבא. שיבוא, הנה ברק אברמוב, הפעלים של בני יהודה. רף ההפקעות, ההזדמנויות היה גבוה, ואני מניח שהוא גם נשאר גבוה. והוא גם יישאר והוא ימשיך. של זובס יכול לפתח התקפה עם בן תורג'מן. אשדוד עולה ליתרון של 1-0 על הפועל אקו, כשמאוריציו מלך השערים של הקבוצה כובש את השער. שער חשוב מאוד, אני לא מופתע מהשער אחרי שראיתי את אשדוד בשבוע שעבר. מה שאומר שיש לנו שערים בכל שלושה משחקים, ואני אוהב את זה. יש חגי גולדנברג שיראה גם הוא את הכרטיס הצהוב, ויש כאן כדור חופשי. יותר מדי צהובים לנתניה היום. וחוזז עם המהירות שלו, עם כוח הפריצה שלו, עם הדריבל המצוין שלו. גולדנברג לא יכול לעצור אותו, להשאיל אותו. צהוב, צריך להיזהר עכשיו, כאילו הרבה יותר קשה. המפגשים האלה בין גולדנברג לבין חוזז, מעלים כל פעם משהו חדש, עכשיו זה... גם בעיטה חופשית וגם כרטיס צהוב לגולדנברג. לא נראה התייעצות שם. התייעצות בביתה. מעניין אם גם חוזז הולך לבעוט לשער או שהוא הולך להרים. לשער, לשער, עודד. חצי שעה של כדורגל, כדור חופשי של בני יהודה, מתן חוזז. מול חומה של שלושה שחקנים ממכבי נתניה, זה הולך להיות ברגל שמאל מסובב מעבר לחומה. עמוס עודף, שוב חוזז. הייתה יפה של חוזז, עמוס, היה לו את הזמן לראות את הכדור וגם להגיע אליו. לא היה רחוק ממנו, היה קרוב לגוף שלו. הכדור לא היה מספיק עוצמתי. ‫כדור
כדור החוץ של קנדיל. אתה יודע, עודד, שהיתרון הזה של אשדוד מול הפועל אקו, בעצם עם הפועל אקו עוד חשבה, סלש חושבת, רגע בוא נהיה עם קנדיל, כדור רוחב! וסתה פיניש עם הביתה הזאת. מה רצה לעשות בדיוק דני עמוס? תשמע, זה לא היה כדור קל לדני עמוס, אבל חוזה זה היה, תראה, הכדור מגיע לחוזה, זה היה טיפה יותר רגוע. כאן אנחנו רואים כדור עומק מצוין של קנדיל, שההגנה שנתן לא יכולה להגיע. גם אשכנזי מנסה לבעוט. הכדור מגיע, זה היה קשה מאוד לעמוס לתפוס את הכדור, ולכן הוא עדף אותו, אבל הכדור הגיע לחוזה. אתה יודע, זה אני יכול להגיד לך, זה עם הרבה ניסיון. שחקן עם הרבה ניסיון מנסה אולי לעצור את הכדור, כי לא היה אף שחקן לידו. כשהכדור בא אליו מהר והוא ניסה להחזיר אותו, זה מה שיצא לו בסוף. ואנחנו ממשיכים לראות אירועים ליד השערים, אני מניח שגם אנחנו נראה עוד שערים. התחלתי להגיד שלהפועל אקו, אם היה סיכוי, אם היא חושבת שיכולה לשרוד בליגה, ההזדמנות שלה היא לצמצם את הפער. שוב הזדמנות! וחפשי מרחיק לקרן. אז ההזדמנות שלה היא לנצח את הקבוצה שנמצאת מעל הקו האדום, וזו אשדוד. ברגע שהיום אשדוד מנצחת את אקו, ואקו רצוי מאוד שעכשיו בחודש אפריל יתכוננו לחודש אוגוסט. כן, אבל תשמע, זה הכל תהליך. אתה לא יכול להיות לאורך זמן, לשחק לא טוב ולהפסיד ולהפסיד, כי זה משפיע על הביטחון של השחקנים, על הקבוצה, ופתאום לבוא לנצח. מצד שני, אשדוד מגיעה במומנטום מצוין, אחרי הניצחון על חיפה. טרנס המוחות של דראפיץ', אנחנו רוצים להזכיר לכם את בחירת השחקן המצטיין בעמוד האינסטגרם של ספורט אחת, יש לנו פרסים. בנק הפועלים, המשווק מגוון תוכניות חיסכון לטווח קצר וארוך. פועלים איתכם בכל החלטה. הרגע הזה שצריך זוג עיניים נוסף, סובארו אקס-וי עם מערכת הבטיחות האקטיבית אי-סייט. 30 שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס. כדור של אביב אברהם, אל ערן לוי שמכניס פנימה, אבל יציאה טובה של זובס. שלושים ושלוש דקות וחצי, שוויון אחת. שער בזק של חוזז, אחר כך השוויון של ערן לוי בכדור עונשין, 11 מטרים. קנדיל מגיע, ולסקיס תופס עמדה, מחכה לכדור, אבל כדור הרוחב הישר לידיים של עמוס. מיודה יוצאת מהר קדימה עם כדורי עומק, משחקת הרבה לעומק, קודם זה היה חוזז, ועכשיו זה קנדיל, הפס. פס רוחב של קנדיל הוא מצוין, ולסקי צריך ללכת לפינה הקרובה לפני השוער, הוא לא צריך לחכות מאחור. קנדיל חוזז, הם מתחלפים בעמדות, קנדיל פתאום בחלק הקדמי וחוזז פתאום מגן. עכשיו חוזז המגן אל סתיו פיניש. עזוז, זובס, עזוז. שיקה של רועי רן שייבר, הכדור של בני יהודה שכבר ממהרת עם הכדור אל האגף. גולדנברג.
כדור טוב לספורי, ספורי בועט. נבדל של יש נבדל. וזאת הגדולה של נתן, אנחנו רואים את זה לאורך כל המשחק. כשהיא חוטפת כדור, היא יוצאת קדימה. זה ערן לוי, וזה אביב אברהם, וזה... אנחנו רואים כאן את דיאסבא. ספורי היה צריך טיפה לראות את המצב, לראות איפה הוא עומד, להקיף טיפה את הריצה שלו, כי במילא לא היה שחקן לידו, להסתכל, לראות איפה עומדים הבלמים. עם המהירות שלו, כשהוא מקבל את הכדור, אי אפשר היה לעצור אותו. יוסי אבוקסיס בתקופה של... 30 ימי האבל על מות אביו, לכן הזקן, אם טעיתם. אבוקסיס דיבר בסוף השבוע שעבר על העובדה שיש לו קבוצה צעירה, שהקבוצה הזאת היא מאוד מאוד רעבה, והוא שמח מהעניין הזה, וגם הוא הודע שלא פשוט להחזיק קבוצה מחויבת ורעבה, כשאין יותר מדי על מה לשחק. שוב צ'יבוטה על הדשא. צודק רן שרייבר. צ'יבוטה היום, הרבה הצגות הוא עושה. את התמונות האלה שלו אני יכול להראות לך גם מהעונה שעברה בפועל כפר סבא. נכון, הוא שלח לו רגל ויקי כחלון, אבל הוא לא פגע בו, אבל תראה מתי הוא נפל. הוא כבר נפל אחרי שיכול היה להמשיך עם הכדור. הוא לא פגע בו. כן, הוא שם לו רגל, זה נכון. הוא לא פגע בו. אבל הנפילה זה כאילו מישהו ירה בו מהצלפים האלה שלא נמצאים כאן על הגגות. חגי גולדנברג עם כדור החוץ של מכבי נתניה. ספורי. דודי טירם. כחלון. לוי. כחלון. מלך שערי ליגת העל דיה סבא מלעטט עכשיו אל האגף, מקבל בחזרה, ביקש בחזרה וגם קיבל, מנסה לבעוט, זה גבוה. שחקן מצטיין, עמוד האינסטגרם שלנו, יש לנו פרסים. אפליקציה דיסקונט נבחרה לאפליקציה הבנקאית המועדפת ביותר. דיסקונט, מתאימים לך יותר. אל אלקטרה, חפשו בגוגל המונדיאל של אלקטרה ואולי תטוסו למונדיאל. מנורה מבטחים, קרן הפנסיה הגדולה ויציבה בישראל. ישראל, תהיו בטוחים במנורה מבטחים. אתה יודע, לעודד על אפשרות ההפלה למשחקים בליגה האירופית, אז דראפיץ' אומר שמכבי נתניה כמועדון גדול צריכה להיות במשחקים האלה במסגרת האירופית, וזאת בעצם גם המטרה של המועדון. מצד שני, בעונה הראשונה בקבוצה שדיברו עליה שהיא מועמדת לרדת, אז זה לחשוב על אירופה זה משהו מטורף. הערב הזה מכבי חיפה מול הפועל אשקלון. האם מכבי חיפה תשתחרר כבר ממועקת התחתית, מצרות הירידה? הפועל אשקלון היא יריבה שתרצה לנצח אותה. אנחנו נהיה בשידור השיר מסמי אופר. חוזז. קנדיל תופס עמדה קדמית, חוזז רואה אותו, זה הולך לקנדיל. עכשיו שוב אל חוזז, אויבך מגיע, עדיין חוזז, קנדיל משאיר את זה לאחור, אשכנזי בועט, עמוס עודף לקרן. שמע, הם כל כך מסוכנים בני יהודה, עם יכולת אישית נהדר. תראה, אנחנו רואים פה את קנדיל, אבל קודם זה היה עם חוזז, גם חוזז מהיר. תראה איזה מסירה נהדרת לקנדיל. הם מניעים את הכדור מהר, הם מניעים את הכדור בחוכמה.
הם לא מצליחים לכפוש שער, גם ביתה לא מספיק חזקה בשביל להכניע את דני עמוס, אבל הכדורגל הוא כדורגל יפה, הוא כדורגל איכותי. כדור קרן של בני יהודה, חוזז עם הכדור. ההגנה של בני יהודה עכשיו לא מוכנה, וספורי מגיע אל הכדור הזה, דיה סבא פותח לו, זה נבלם. עדיין ההתקפה תהיה של אביב אברהם, ועכשיו יש שריקה של רנשלייבר, הכדור יהיה של בני יהודה. מים, אנחנו נראה את זה שוב, אבל תראה איזה מהירות יש בחלק הקדמי של מכבי נתניה, עם ספורי ועם דיה סבא, ועם אביב אברהם שבא מאחור. פה אני דווקא הולך עם ספורי, למרות שמכשילים אותו, הוא נשאר אחד על אחד, נדמה לי מול חבשי, ובאחד על אחד, כשדיה סבא פתח לו את כל המרכז, הוא ניסה ללכת באחד על אחד, כי אם הוא עובר אותו את חבשי, הוא מול השוער, וזה בסדר, זה לקיחת אחריות, זה ניסיון לעבור באחד על אחד, הוא לא צלח את זה, אבל זה מראה על ביטחון, זה מראה על אופי נכון, זה מראה על מחשבה טובה. חוזז, משאיר את גולדנברג מאחור, עדיין חוזז. ואויבך מסדר את זה, זה חוזר, ההזדמנות. לא, נבדל. עמוס, לא, יש שריקה לנבדל. נבדל של ולאסקס. שמיים, יותר מדי חופש שמקבלים שם במרכז בני יהודה. אויבך, טירם, גלאזר, גולדנברג, צריכים להיות הרבה יותר ערנים. זה לא נגמר בשער בהתקפות האחרונות. אבל תראה איזה מצבים, פה הכדור ברח לו לחוזז, אבל אויבך לא מצליח להרחיק טוב. אז הייתה התלבטות לשני המאמנים של מכבי נתניה להציב בעמדת המגן השמאלי את יעקב מור או את חגי גולדנברג, הם החליטו ללכת על חגי גולדנברג בגלל אותן גיחות של מאור קנדל, או אבל חוזז. גולדנברג לא ב... כן, כן, לא, לא, לא מסתדר, הוא לא, מסת... לא מצליח להסתדר היום עם חוזז. קוקבניה! שולח רוחב אבל אין למי. שוב צ'יבוטה על הדשא. דווקא אתה רואה שכחלון בצד ימין כן מסתדר עם צ'יבוטה. גלאזר, אויבך. גולדנברג מחכה לכדור הזה בשמאל, אבל אויבך הולך קדימה על ספורי, מקבל בחזרה. אביב אברהם. מאבד, גורדנה. חזק, לחוץ. נכון לעכשיו, מכבי נתניה כבשה יותר שערים מכל קבוצה אחרת בליגה, חוץ מבית ירושלים כמובן, שכבר אף אחד לא יכול, לא יוכל להגיע לכמות השערים שלה, אבל מכבי נתניה עם 49 כיבושים, איזה יופי של מאזן. 49 שמהם ערן לוי ודיה סבא לבד כבשו 28 שערים ובישלו המון שערים. מכבי נתניה מחפשת את השער ה-50 שלה. העונה. איציק עזוז עם הגלישה הזאת אל הכדור. מה אתה אומר על דיוויד בלאט, עודד? אני אומר, אני קודם כל שמח בשמחתו, ואני יודע שדייוויד בלאט הוא מאמן יוצא מן הכלל, עשה באמת בטורקיה דברים גדולים, אף אחד לא האמין שהם יגיעו לגמרי. בהפסקת המשחק נוכל לראות את הניצחון שלהם על קזאן. בינתיים כאן סבא, משאיר את זה לקוקבניה. אברהם. לא עוצר טוב את הכדור. בהפסקת המשחק אנחנו נהיה עם הניצחון של דרוש הפקה על קזאן הרוסית. על קובן, קובן כמובן שהניצחון היה הניצחון השני בסדרה, בסדרת שני המשחקים, העניק את גביע היורוקאפ לדייוויד בלאט, זולל תארים אמיתי. האם הניקס יודעים? אני מניח שכן. הכדור הזה יהיה של מכבי נתניה,
על אף המחאות של שחקני בני יהודה והאוהדים שנמצאים קרוב מאוד אל הכוון שקיבל את ההחלטה. גולדנברג, אל קוקבניה, לוי, דקה אחת תוספת למחצית הזאת. עזוז, קנדיל, גלאזר, כחלון, כחלון מגיע, אברהם, לוי, תשמע, יופי של מחצית ראשונה ראינו כאן, אני משוכנע שתהיה גם יופי של מחצית שנייה. אז כמו שאמרנו, היו לנו ציפיות מהמשחק, והציפיות האלה התממשו, משחק כדורגל יפה, התקפי, חכם, יצירתי, הרבה אירועים ליד השערים, גם שערים. אני מניח שגם החצי השני אנחנו נראה משהו מאוד מאוד דומה, אני גם לא יודע אם נראה חילופים בתחילת המחצית הראשונה, אבל אנחנו נהנים ממשחק מצוין. אטרקטיביות הייתה כאן, סיימנו את החלק הראשון של המשחק, חלק טוב, אבל אני לא יכול להגיד שזה החלק הטוב, כי מחכה לנו את חלק שני ויכול להיות יותר טוב. רועי רנשרייבר לפני, פותח את המחצית השנייה, ואולסק עם הנגיעה הראשונה שלו בכדור, שלח את הכדור שמאלה, עכשיו אויבך. 13 דקות ראשונות, שני שערים, אנחנו רוצים עוד. כחלון. סבא. עבירה עליו. עכשיו זה לא רק עבירה, זה גם יכול להיות עבירה של צהוב, כי תורג'מן, בן תורג'מן צריך לשים לב, תפס אותו ביד בחולצה, וזה דברים שלא צריך לעשות אותם. גלאזר. לוי, קפטן לוי, קוקבניה, בועט לחוץ. עכשיו על הקווים, שי ברדה. הגיע לו מזל טוב, חגג השבוע לבנו בר מצווה. אולסק, אל כחלון. פלסקיס, תורג'מן. גלאזר שלח רגל, זה כדור חוץ של בני יהודה. עכשיו גלאזר חילץ מגורדנה, דני עמוס. בדקה ה-93, אקו משווה את התוצאה ל-1-1 מול אשדוד. לאקו זה לא יעשה כלום, לאשדוד אתה יכול לעשות הרבה. אתה יודע, אם אתה שואל אותי היום, אני חושב שחיפה ינצחו את אשקלון היום, אפילו ינצחו אותם בקלות. אבל אחרי מה שאמרת לי על חוזז, אני כבר מבין שחיפה ינצחו היום. כן, אני מניח שחיפה ינצחו היום. איך שלא יהיה, התוצאה הזאת היא תוצאה מצוינת עבור אשקלון, נותנת המון המון מורל לקבוצה הזאת. ואשדוד לא יכולה לבוא בטענות, רק בשבוע שעבר היא כבשה שער ניצחון לרשת של מכבי חיפה בדקות הסיום, והיום הזה היא סופגת שער בדקות הסיום. אבל אני אוהב את העניין הזה שהפועל אקו משחקת עד הדקה האחרונה, לא מוותרת, לא מניפה דגל לבן. זה יפה, זה יפה, זה טוב, זה גם יכול לתת לאקו בעונה הבאה, אם תסיים טוב את העונה ותישאר עם, בוא נגיד, רוב הסגל שלה, תוכל לעלות אחרי זה. אם אקו החליטה שהיא מתחילה את העונה כבר היום, אז זה טוב שהיא נאבקת ולא מוותרת על אף משחק. אין לוותר. אחת אחת תוצאת סיום במשחק הזה של הפועל אקו מול אשדוד. סבא, משאיר את זה לאולסק, שבועט את זה לכיוון העורבה, המגרש הישן של פתח תקווה.
תשמע, הוא לא נכנס למשחק, סך הכל 3.5 דקות, לא מספיק חם אולי, לא מספיק חד, אבל גם לא יפסיק לרוץ. תראה, הוא נכנס עכשיו למרכז המגרש, הוא וגלאזר קצת יקשו על הענת קדוש לבני יהודה במרכז המגרש, היה להם את זה קל בחצי הראשון, כשגורדנה קיבל את הכדור במרכז ויצא קדימה ובא מאחוריהם, עכשיו יהיה לו קצת יותר קשה. ואם לא די בהצהרות האלה של אשדוד, עם ספיגת השער המשווה, אז גם כובש השער לזכותה מאוריציו בסיום המשחק מקבל כרטיס אדום ולא יוכל לשחק במשחק הבא. להזכירכם, מדובר במלך השערים של אשדוד. התנפל על השופט, פלט כמה דברים מיותרים, ואשדוד עם כרטיס אדום. כאן מכבי נתניה יוצאת להתקפה עם גלאזר שמאבד. סתיו פיניש, בן תורג'מן, חפשי. רק בזירה המקומית חפשי שיחק העונה 36 משחקים. אני לא מדבר על הליגה האירופית, אני מדבר על גביע הטוטו כאן וגביע המדינה. וגם כן אפשר לחשוב גביע המדינה, בני יהודה הודחה על ידי הפועל רמת גן כבר במשחק הראשון. אבל היה לו 36 משחקים, זה יפה. בני יהודה עכשיו עם גורדנה. אשכנזי, חוזז, ולסקיס מחכה, צ'יבוטה מחכה, חוזז בועט לידיים של עמוס. כן, אז שוב אנחנו ממשיכים כמו במחצית הראשונה, גם נתניה וגם בני יהודה משחקות מהר קדימה, מנסות להגיע למצבים, חוזז מנסה מצד ימין עם רגל שמאל, ביתה לפינה רחוקה, המחשבה היא נכונה, אבל הביתה היא לא מספיק חזקה, ביתה שלא יכולה להפתיע את דני עמוס. אני מקווה שנמשיך לראות את זה עד סוף המשחק. הרבה שחקנים קדימה, הנעת כדור קדימה, וגם נראה בין הרבה מצבים ליד השערים. גם הפועל רעננה סיימה את משחקה מול קריית שמונה, והיא עם ניצחון 1-0 שמרחיק אותה בצורה משמעותית מאוד מהקו האדום, ונותן בהחלט נשימה עמוקה למנחם קורצקי והחבורה שלו. שער ניצחון של שמעון אבו חצרה. זה נראה שהשער הזה ייתן הרבה שקט וזה ישיר את רעננה. סך הכל אני חושב שרעננה קבוצה טובה. ההצלחה הגדולה של שמעון אבוחצירא הייתה ב... קריית שמונה, במכבי חיפה פחות, ברעננה ככה ככה. מחיפה אני חושב שהוא היה יותר חולה מאשר הוא שיחק. שיהיה בריא זובס. גולדנברג לא מדייק, אזוז, חוזז, בניה. צ'יבוטה מצליח להשתחרר, עכשיו זה הולך אחורית לאשכנזי שבועט. מהטווח הזה ראיתי אותו כובש שער במסגרת הליגה האירופית בתחילת העונה הזאת. אם יש את הבחירה הזאת של תגלית העונה, קחו אותו בחשבון, חזק קחו אותו. אף אחד לא ידע מי זה יובל אשכנזי לפני פתיחת העונה הזאת. עכשיו בבני יהודה יודעים טוב מאוד. פילס לעצמו מקום להרכב הראשון. השאיר מאחור שחקנים. כל הכבוד. כל הכבוד. לא ילד, שיחק בכל מיני מגרשים. אולסק. כחלון. לבני יהודה יש את הפרש השערים הגרוע ביותר מבין 6 הקבוצות בפלייאוף העליון. מינוס 8.
אבל כבר עכשיו, בלי המשחק הזה, יש לה 9 נקודות יותר מאשר היא צברה לאורך כל העונה שעברה. חפשי משאיר את הכדור לזובס. השוער הליטאי עכשיו אל חפשי. היה שם נבדל, אז גם אם גורדן היה נוגע בכדור, הוא היה רואה את הסימון הזה שאנחנו ראינו כאן. ספורי אל גולדנברג, קוקבניה בא לקבל. אולסק מקבל בחזרה מכחלון ושולח את הכדור לחוץ. מכבי נתניה סופגת בכל אחד מארבעת משחקי הפלייאוף העליון. בפעם הקודמת שהיא שמרה רשת נקייה, זה היה על הדשא הזה מול אותה קבוצה ממש, בני יהודה, בניצחון 1-0. אולסק. אויבך. קוקבניה. טירם. כבר אמרנו שאלי מוחמד וורגוץ' פצועים, לא משחקים. גם דין מימוני פצוע ודודי טירם בהרכב. כדור הרוחב של גולדנברג נבלם. הערב הזה, שימו לב, 9:30, מנצ'סטר סיטי מתארחת אצל התרנגולים. ספורט אחת וספורט אחת HD. האם הסיטי יחזרו לנצח היום וטוטנאם בבית, קבוצה מאוד קשה. אתה ממש לא יכול לדעת, אתה יודע, טוטנאם בוומבלי זה לגמרי לא פשוט. עוד כרטיס צהוב. הפעם זה הולך למתן חוזז, שלא מבין על מה ולמה. אנחנו יכולים להסביר לו את זה בהילוך חוזר. על הדריכה. איזה דריכה הייתה? כן, כן. יורד עם כל הגוף על הקרסול של אויבך. מה שחוזז מנסה להסביר, שזה לא בכוונה, אבל רן שייבר אומר לו, מה אני יכול לעשות? לא בכוונה, אבל קצת העבירה. שחקן מצטיין! עמוד האינסטגרם, ספורט אחת. שכונת המוסיקה של ישראל, פרויקט פרי מלודי ברמלה המתחדשת. We believe in Polo. עכשיו בחנויות ובאתר, רנואר. ביין ואלכוהול, ברור שזה בנה. לעשות שמח. אויבך מתאושש מהפגיעה. צ'יבוטה. אולסק. קוקבניה. הטוגולזי אחורנית אל דודי טירם ובא כדי לקבל. שמונה שערים הוא סידר לדראפיץ' בימי ביתר תל אביב. 10 שערים הוא סידר לדראפיץ' בימי הליגה הלאומית והעלייה לליגת העל, והעונה הזאת 4.
סטאפ פיניש ליד הכדור. סוגרים 59 דקות. צ'יבוטה, דודי טירם בא כדי לסגור. צ'יבוטה עם כדור רוחב, כדור רוחב טוב. העימות שם עכשיו, זה הולך אחורנית. איזה חכם. קנדיל. איזה חכם גלאזר שהוא ראה את המצב. הוא הלך על שחקן, הוא לא הלך על, על שטח ושחקן. גלאזר הוא באמת חכם. המצב עכשיו שוולסקי סרסיק את הכדור, הוא ראה את השחקן שמצטרף מאחור, והוא לא הסתכל על הכדור, הוא הסתכל על השחקן. זאת הייתה הגדולה שלו, לכן הוא הספיק להגיע לכדור. חצי שעה של משחק, ואני רואה שיוסי עדיין לא יודע אם הוא חושב על חילופים, הוא יעשה, סך הכל יש לו גם את בוזגלו, גם את יונתן כהן, גם את אליאל פרץ, השאלה אם גורדנה יכול לגמור את ה-90 דקות. צ'יבוטה. גולדנברג. גלאזר. קוגביניה. ערן לוי בא כדי לקבל. קוגביניה משאיר את הכדור ללוי, וגם תופס עמדה, אבל לוי הולך אל הרחבה. ספורי לא מדייק. אתה ראית איזה מסירות על ה-30-40 מטר של ערן לוי? הכדור בא לו לספורי לרגל, היה לו 3-4 שניות לעמוד נכון, להעמיד את עצמו נכון, להוריד את הכדור כמו שצריך. האמת, האמת עודד, כשאתה רואה את ערן לוי משחק, יש לך הרגשה שהמגרש הוא מגרש של קט רגל. יש לו ראיית משחק וכדורים נהדרים. בנייה, פיניש, חוזז, שוב יחד עם חגי גולדנברג, חוזז, הכדור יצא, נתן לעצמו מקדמה גדולה מדי, מתן נתן, כן, יונתן כהן עוד מעט ייכנס, מעניין איזה שינוי יוסי יעשה, האם זה יהיה על חשבון צ'יבוטה, האם זה על חשבון גורדנה, אולי יוציא איזה קשר אחורי, לא מאמין, פיניש, אשכנזי, לא יודע, לא נראה לי כל כך. אתה פוסל את האפשרות שהוא יוציא את חוזז. לא, לא נראה לי, אני פוסל, אני חושב שכבר צ'יבוטה, אם הוא יוציא, הוציא קודם כל את צ'יבוטה, אולי את ולסקיס ואולי את גורדנה. אני לא מאמין שאת חוזז הוא יוציא. בינתיים מביס צ'יבוטה מקבל את הכדור, רואה את ולסקיס, שולח את הכדור לוולסקיס, מנסה לתפוס עמדה. נראה לי יותר שצ'יבוטה יעבור אולי לשחק חלוץ וולסקיס יצא, יונתן כהן ייכנס, אבל שוב. לאור היכולת של ולסקיס, כן. אבל... בבני יהודה יודעים שוולסקיס... שהוא מכריע את המשחקים בסוף. הוא מומחה הדקות האחרונות. כן, טוב. אז איך אפשר להוציא אותו? אז אתה אומר שזה גורדנה. או צ'יבוטה. אתה יודע מה? למה לנו לעסוק בניחושים כשיש לנו את רענן ברנובסקי? אז הייתה כאן התלבטות באמת מאוד מאוד גדולה לגבי זהות המוחלף. התלבטו פה הרבה מאוד דקות, אמר נכון עודד מחנה, בסופו של דבר צ'יבוטה הוא זה שיפנה עכשיו את מקומו. יונתן כהן ייכנס לשחק, והנה מתן חוזז נקרא לעבר האגף השמאלי. גם אלמוג בוזגלו, ממש בזמן שאנחנו מדווחים על הדיווח הזה, עושה הכנות עכשיו להיכנס. ברגע שידע את מי הוא מחליף, אני אעדכן אותן. תודה, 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 רענן ברנובסקי. ולסקיס גם כבש במשחק הקודם בין שתי הקבוצות האלה בנתניה את שער הניצחון בדקה ה-87 או משהו כזה. כן, יונתן כהן... אז מי מוציא שחקן כן, כזה? נכון, אז יונתן כהן ישחק על קו ימין, ואנחנו רואים עכשיו את חוזז עובר שמאלה. שינוי במערך לא ראינו. כחלון! בוזגלו זה יכול להיות לפי דעתי רק על חשבון גורדנה. קשה לי להאמין שאשכנזי ופיניש מישהו מהליצה. הנה כהן שרק נכנס לשחק ומנסה את כוחו בביתה אל השאר, זה הולך לחוץ.
בוזגלו נכנס. עד לא מזמן היה לנו שלושה בוזגלו בליגת העל, עכשיו אנחנו עם האחד והיחיד, רענן ברנובסקי, אנחנו איתך. טוב, אז ולסקיס כבר לא יכבוש היום בדקות האחרונות, כי הוא זה שיוצא עכשיו, אלמוג בוזגלו שלא קשיר במעט האחוזים, סובל מאיזושהי פציעה במפסע, זאת גם הסיבה שהוא לא פותח במשחקים האחרונים, ייכנס עכשיו במקומו, יונתן כהן קיבל הוראה ללכת קדימה, ואלמוג בוזגלו יהיה זה שישחק עכשיו בשפיץ של בני יהודה. תשמע, זה שני חילופים מעניינים, כי גם ולסקיס וגם צ'יבוטה זה שני מלכי השערים של בני יהודה, והוא מוציא את שניהם עכשיו. בדקה 64-75 הוא מכניס את הצעירים יונתן כהן, מכניס גם את בוזגלו. מעניין יהיה לראות את בני יהודה בלי השניים האלה. ארבעה שערים יש לבוזגלו העונה הזאת. איפה תמצא עוד משחק כדורגל שיש שני שחקנים על המגרש עם הספרה 77? איפה? אולסק מצד אחד, בוזגלו מצד שני. אוי בך! אל אולסק. כהן. חוזז מול דודי טירם. חוזז עם כדור רוחב טוב! עדיין ההתקפה היא של בני יהודה. כבר לא. סבא. את מלאדה הולך להיכנס עכשיו. נראה לי שספורי יפנה את המקום שלו, או קוגבניה. אני לא רואה מישהו אחר. דיברתי קודם על הפרש השערים הגרוע של בני יהודה בפלייאוף העליון, או אמרתי מינוס שמונה, זה פלוס שמונה, פלוס שמונה, בוודאי, מתנצל לאוהדי בני יהודה, ועוד מעט יבוא החילוף השלישי במכבי נתניה. מניף את הרגל, יורה! איזה גול! איזה גול! איזה רן לוי! זה לא יאמן! מכין, מסתכל, יורה בין חיבורי הקורות, 2-1 למכבי נתניה, נגמרו לי המילים על הבחור הזה! נגמרו לי המילים! תנו לי מהר, ככל האפשר, את ההילוך החוזר, לראות את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ותכניסו את זה לרשימת שערי העונה 2017-2018. איזה כדור גדול הוא מקבל מקוגבניה. ביתה עוד, תראה, מהמקום, לא צריך לקחת תנופה. יש לו עוצמה, יש לו דיוק, יש לו חוכמה במשחק. אז מעבר למסירות המדויקות שלו על 40-50 מטר, איזה ביתה הוא מוציא, איזה ביתה חכמה. אז הוא לא מספיק להגיע לכדור, הכדור הולך כל כך חזק לכיוון השאר. הבחור הזה לא צריך סרט אדום על היד, הוא צריך סרט אדום על הרגל, סכנה. כל ענפת רגל שלו מסוכנת. שער ענק של ערן לוי, 2-1 למכבי נתניה. מהפך! איזה גול, איזה גול, תן לי להירגע. איזה עוצמה יש לו בביתה, איזה חוכמה, איזה טכניקה. אתה רואה את זה לאורך כל המשחק, כשהוא מקבל את הכדור חופשי, הוא קיבל אותו חופשי, ושאף אחד לא מפריע לו. כשהוא מרים את הראש, הוא קורא כל כך נכון את המצבים. ניתן לו ציון פעמיים 9. לרן לוי? 9-9. 9 זה בשביל לפגוע בו, אני לא נותן 9 לשחקן כזה. רענן ברנובסקי, אנחנו איתך.
יובל אשכנזי מפנה עכשיו את מקומו, ירדן שוח חלוץ, תוצרת מחלקת הנוער של בני יהודה, ייכנס עכשיו לשחק, ובני יהודה מאוד מאוד לא אהבו את השאר. אמנם הביתה של הרן לוי הייתה מושלמת לחיבורים, אבל לא אהבו שם את המשחקים הקטנים של השחקנים בחלק האחורי, מהם הגיע העיבוד, ואז גם השאר. שמע, בני יהודה מאמרת עכשיו על התקפה. מי שישחרו מאחורה זה גורדנה ופיניש, כשגורדנה יצא בטח קדימה קצת לעזור, ואז פיניש היחידי שישאר מאחורה לפני ההגנה. מעניין יהיה לראות את בני יהודה במשחק ההתקפי שלה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מה חלקו של השוער בשער הזה, אם בכלל? תראה, בוא נגיד ככה, כשהשחקן בועט כדור חכם, מדויק, חזק, לפינה כמו שערן לוי בעד, אני חושב שגם השוער הגדול ביותר בעולם, וראינו גולים כאלה, קשה לו מאוד לעצור את הכדור הזה. זה כדור כל כך חזק, שאתה לא מספיק להגיב, הוא כבר נכנס. איציק עזוז, חפצ'י. בני יהודה תנסה להשיב. הנה עכשיו! הכדור של גורדנה נבלם. מגיע לחוזז, ועכשיו פיניש מנסה. וגם זה נבלם. ספורי. אל ערן לוי המאיים והמפחיד. חוזז. ערן לוי. ספורי מסיים את חלקו במשחק הזה. נכנס יונס מלאדה, לירון שרון, אנחנו איתך. כן, יונס מלאדה היה אמור להיכנס עוד לפני הגול הזה של רן לוי. שי ברדה אומר לו, אנחנו מחכים עם זה כמה דקות, ועכשיו הוא שוב מקבל את ההזדמנות מהמאמנים, הוא מחליף את רמזי ספורי, שאגב, גם בין שניהם הייתה עוד התלבטות לגבי ההרכב, ומלאדה מדבר עם סלובו שמראה לו בדיוק איפה הוא רוצה שיעמוד, ואומר לו, עכשיו התור שלך לכבוש. אז קודם כל רמזי ספורי הייתה לו מחצית ראשונה מצוינת, מחצית שנייה פחות טובה, בגלל זה הוא גם מוחלף. אנחנו גם נראה עכשיו קצת שינוי במשחק של נתניה, רב לוי שהסתובב על כל המגרש, ששחק יותר בחלק הקדמי. קוק בנייה, מגיע למצב של הפקעה, שולח רוחב, לוי מגיע, משלים שלושה ארלו. אתה ראית את קוק בנייה? עכשיו עוד משהו, אני חייב להגיד לך קורבניה. קורבניה הוא זה שעשה את השער של ערן לוי. מי שיסתכל טוב יראה שהוא מסר לו. שחקן יוצא מן הכל קורבניה, עשה פעולה יוצאת מן הכל. יכול היה ללכת אחד מול השוער, אבל הוא ראה את ערן לוי לבד. מסר לו את הכדור. זה לא יסתיים בגול. הייתה פעולה נהדרת. רוצה עוד להגיד על הילד הזה, מלאדה, ילד בן 18, שערך את הבכורה שלו בסמי עופר בניצחון 2-1. אחר כך היה גם בניצחון 2-0 על הפועל אשקלון, הוא גם כבש שם, ובעצם זה המשחק הרביעי שלו, גם היה בביתר ירושלים, משחק חמישי, גם בפועל חיפה בשבוע שעבר, משחק חמישי של הילד הזה, מלאדה, שכבש העונה שערים בקבוצת הנוער, שישה כאלה, ועוד שער אחד בקבוצת הבוגרים. מלאדה ישחק יותר במרכז. אופה, צהוב. צהוב חובה. והנה זה בא. תראה, מה שאנחנו נראה עכשיו, ערן לוי כבר אין לו את הכוחות לעלות ולרדת כמו שהוא עשה עכשיו. אז מלאדה, שאנחנו רואים אותו, שהוא מקבל את הכדור והולך קדימה ליצור מצב של 3-3, והוא עושה את זה מצוין, הוא ייכנס לתפקיד של ערן לוי. ערן לוי ישחק יותר קדימה, יחזיק יותר את הכדור וינסה לבשל למלאדה שיבוא מאחור ולדיה סבא יותר מהחלק הקדמי.
בני יהודה השלימה כבר את החילופים שלה אצל מכבי נתניה, שני חילופים בוצעו, אולסק במחצית, עכשיו נכנס מלאדה, יש לדרפיץ' וברדה עוד אפשרות לחילוף אחת, 16 דקות לפני תוספת הזמן. אויבך גלאזר מלאדה כדור טוב ללוי שקיבל תיאבון תשמע, השלישייה הזאת היא לוי, מלאדה לוי, מלאדה ודיה סבא בגלל שבני יהודה שולחת הרבה שחקנים קדימה, הם מצאו את עצמה הרבה פעמים חופשי, כמו עכשיו בגול הזה. תראו, במרחק של מטר מסביבו של רן לוי, לא היה אף שחקן. איזה כוח לזנק. את רן לוי. סך הכל, אני חושב שבני יהודה תשלח הרבה שחקנים קדימה, תפקיר קצת החלק האחורי, תנסה לחזור למשחק עם עוד עם שער שיחזיר אותם. מכבי נתניה תדע לנצל את המתפרצות של הדרך מלאדה, דיה סבא וקוגבניה שיבואו מאחור, יכול לכבוש עוד שער. פועל באר שבע בעוד 8 ימים מתארחת אצל נתניה, איזה משחק זה הולך להיות. אתה לא מבוהל עודד מהעובדה הזאת שזה יום של ניצחונות חוץ? קריית שמונה מפסידה בבית לרעננה, מכבי נתניה מנצחת גם היא בחוץ, אשדוד הייתה קרובה לניצחון חוץ, ואתה נשאר עם העמדה לגבי מכבי חיפה. זה לא יקרה באופן. לא יקרה בסמי אופן. אני אפילו אגיד לך, תזכור אותי בערב, זה ניצחון קליל של חיפה. ניצחון קליל? כן. לא תראה. אני אפילו לא רושם את זה, אני אזכור את זה, אני אפילו לא רושם. איפה מלך השערים של ליגת העל? לא ראינו אותו הרבה היום. כן, לא ראינו אותו הרבה היום. ראינו אותו רץ הרבה, לא מקבל הרבה הזדמנויות ליד השער. אבל תראה, עצם העובדה ששומרים עליו והוא מושך אליו שחקנים, זה משחרר את האחרים. רן לוי קיבל את הכדור לבד כי שני שחקנים של בני יהודה נמשכו לדיה סבא. גם בפנדל, כשהוא רץ ושומרים עליו שחקנים, זה מאפשר לשחקנים אחרים להיות חופשיים. שמים היום הרבה עין עליו. תגיד לי, אתה לא מבועל ממנו? לא, אני לא מבועל, אני אשמח מאוד אם הוא יעבור אותי. לא, אתה יודע, הייתה לך עונה במכבי נתניה שכבשת 26 שערים, והוא יש לו עוד 6 משחקים, הוא צריך 5 שערים כדי להשוות אותך, וגם את מוטלה שעשה פעם 26 בעונה. כן, אבל העונות שלנו היו הרבה יותר, עם פחות משחקים. אם אנחנו נעשה את זה בממוצעים, לפי התשובה הזאת, אתה כן מבועל ממנו. לא, ממש לא, אני מאוד אשמח שישבור את הסליל שלי. אני בכלל הייתי 4 פעמים מלך שערים בנתניה, אני מקווה שהוא יישאר כל כך הרבה שנים שגם הוא יהיה 4 פעמים מלך שערים. כי יש עוד אחד שעשה את זה, וזה דוד לבן. 12 דקות וחצי לתוספת הזמן. כדור הקרן של בני יהודה לא מנוצל. חוזז. מגיע אל הכדור ויוציא את כדור החוץ אל עזוז. בן תורג'מן. יד חפשי. גורדנה, זובס, פיניש, כדור עומק טוב, יציאה של עמוס, אבל כדור הרוחב נבלם, קוגבניה. איזה טעות.
כדור חזר, אבל... כן. והוא רואה את מלאדה, והוא רואה את דיה סבא, והוא רואה את השער, והוא מסתבך ומאבד. הוא מגזים, הוא לא משחרר את הכדור בזמן. יותר מהר לשחרר את הכדור. אוי בח, מלאדה. שני שחקנים של נתניה ובני יהודה לא מוציאה את הכדור. שני שחקנים של נתניה שוחקים פצועים. השופט היה צריך לעצור. צדק הוא רוצה את המשחק. שחקן מצטיין, הבחירה שלכם בעמוד האינסטגרם של ספורט אחת. נפח גדול, מחיר קטן. 18 ג'יגה ב-24 שקלים ו-90 לחודש. גולן טלקום. 30 שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס. השקעה כזאת אסור להחמיץ. ביזנקס, מסחר ומשרדים בפארק העסקים חולון. טוב, נראה אם קוגבניה מרים אותו עכשיו, אבל מעניין אם יהיה לו את הכוח לסיים את המשחק. הוא כבר הרבה זמן לא שיחק 90 דקות. אמנם הוא שחקן צעיר. טוב, כך או אחרת כבר אמרנו, יש לדראפיץ' את ברדה עוד אפשרות החילוף נוסף. כן. בואו נראה כאן את העבירה הזאת. כן, הוא צריך לשחרר את הכדור מוקדם יותר, לא הייתה כאן עבירה. יותר מדי משך קדימה. קוגבניה מתאושש. מה אומר רן שרייבר? אני רואה את קוגבניה מדדה על רגלו אל מחוץ לקווי המגרש. האם מישהו מוזנק? כן, מישהו מוזנק מספסל המחליפים של מכבי נתניה. רוזנסקי. רגע, בוא נראה את קורדנה. אוי בח עם חילוץ נהדר. ועכשיו בכלל הוא גם הוציא את נתניה להתקפה. ואיזה ארבעה שחקנים בלבן מול שניים בחתום. אוי בח כמו חלוץ לכל דבר. מוציא עכשיו את דיה סבא. ודיה סבא, מה הוא עושה? מה הוא עושה? דיה, זה לא מתאים. איזה הזדמנות הייתה לנתניה, 4-2. ממלך. אני מצפה שיתנהג כמו מלך. כן, אבל אתה יודע, כשהכדור לא הגיע טוב לדיה, הוא היה צריך להחזיר אותו אחורה לרן לוי, שעמד חופשי לחלוטין. אז לא תמיד צריך לבעוט לשער, הוא גם לא הכין לעצמו טוב את הכדור. הוא הגיע למצב לא טוב, כי אויבך מסר לו את הכדור לא טוב. זה מצב שצריך להסתיים עם ביתה רצינית לשער. תסתכל, ארבעה שחקנים, התנועה היא נהדרת, מלאדה פותח לו שמאלה, ערן לוי נשאר במרכז חופשי, דיה אמנם לבד, תסתכל, הוא חופשי והפס הוא נכון, אבל דיה לא משתלט מספיק טוב, אז הוא יצא לנסות לחזור אחורה אולי ולהחזיר לערן לוי את הכדור, כי הכדור לא בא לו טוב לרגל. אולסק, דודי טירם, עמוס, ערן לוי! טוב, זה היה קרוב מדי. הוא לא יכול מהמרחקים האלה. הוא מאכזב מעצמו, כי זו הזדמנות טובה שלו, ואיזה טעות בהגנה של בני יהודה. תסתכל, זה לא יאומן, כדור ארוך של דני עמוס. מקבל את הכדור, הוא מכין את עצמו. יכול היה לתת גם כדור חלש. הפעם הוא יכול היה לבעוט לא כדור חזק, כדור חלש מעל זובס. שבע דקות, קצת פחות, לתוספת, הכדור יהיה של מכבי נתניה. טים אויבך. הנה עכשיו אולסק! מה הוא עושה? הוא עושה גול ענק!
שחורץ את גורלו של המשחק. 3-1, רק שחקנים עם ביטחון ענק יכולים להרשות לעצמם ללעתת ולפזז בתוך הרחבה, לא לספור בכלל את זובס בדרך לחיבוש השער. 3-1, מכבי נתניה חצתה את קו 50 השערים בעונה אחת, עונה אחרי שעלתה רק מהליגה הלאומית. שפו ענק. כן, אז תראה איזה טעויות של בני יהודה, אבל אתה יודע, לחשוב ששחקן כמו אולסק לא עולה בהרכב של מכבי נתניה במחצית הראשונה, אז תבין איזה קבוצה יש למכבי נתניה השנה שיכולה להרשות לעצמה לתת לו לנוח בצד. השנה אולסק אחד השחקנים הגדולים של מכבי נתניה. תסתכל כאן שסוגרים לו את המהלך, הוא לא מנסה לבוא את הכדור, הוא מנסה לעשות משהו יצירתי. לפעמים זה הולך ולפעמים זה לא הולך, אבל זה גולים של שחקן גדול שעושה דברים גדולים. אנחנו באים לכדורגל בשביל לראות את הדברים האלה, לא סתם ברדה ודרפיץ' שכל כך מתפעלים ומתנשקים, כי זה לא גול רגיל, בשביל זה באים לכדורגל. דיברתי קודם על קאט רגל, זה דברים שעושים בקאט רגל. איזה פעולה. קוגבניה מסיים את חלקו במשחק, לירון שרון, אנחנו איתך. טוב, קודם כל האווירה כאן בספסל פשוט מטורפת, שני המאמנים תופסים את הראש, לא מאמינים על המהלך הזה של אולסק, שוב חילוף שהוכיח את עצמו. וכעת ג'ייק רוז'נסקי נכנס במקומו של דידיה קוגבניה. קוגבניה מסמן שקצת קשה לו להמשיך, ברדה מזהה את זה ולכן הם מחליטים על החילוף הזה. ורוז'נסקי למעשה לא זכה להרבה דקות מאז שהגיע מארצות הברית ורוצים לתת לו צ'אנס, הוא מאוד מוערך במועדון. כן, תודה. קודם כל צריך לומר שהוא הגיע בחודש ינואר, אבל יחד עם זאת, הצוות המקצועי מאוד מאוד מרוצה מהבחור הזה, בין ה-21, ג'ייק רוז'נסקי, והם חיכו לרגע מתי לתת לו את ההזדמנות. העונה הוא כבר שותף בשישה משחקים, ובמשחק הקודם נגד בני יהודה, כאן על הדשא הזה, הוא שותף בתשע הדקות האחרונות, פעם אחת בלבד בהרכב, אבל הוא עוד יקבל כי הם סומכים עליו ומאמינים בו. בבחור הזה, ג'ק רוז'נסקי, עד עכשיו מכללות בארצות הברית, לא שום קבוצה ב-MLS, לא שום קבוצה באירופה כמובן. הנה רוז'נסקי. אתה יודע שקוגבניה יצא, הוא שבר לנו מוטר, דיברת על ה-77, נכון? כן, קודם? כן. אז כן. תשמע, מכבי נתניה, אני רק עכשיו שם לב אחרי 77, 88, 99. 99. כן. תשמע, איזה מספרים, זה מספרים שאני לא זכו לי שהייתי שחקן שמישהו חשב עליהם. הכל מיוחד במכבי נתניה, הכל מיוחד. איזה שער אתה אוהב יותר? של רן לוי או של אולסק? תשמע, שני שערים מאוד מאוד מיוחדים. שמחזירים אותי קצת לתקופה אחורה, שהיו הרבה שערים מיוחדים, אבל נתניה של השנה באמת נהדרת. גולים נהדרים, גם של ערן לוי וגם של אולסק. פעם קראו לנתניה עיר היהלומים. אני לא יודע אם נשארו יהלומים בנתניה, אבל על המגרש הזה, על הדשא הזה, היום הזה, יהלומים נוצצים. תראה, מה שעושה השנה את נתניה כקבוצה גדולה זה כשדיה סבא היום לא ביום טוב, אז אתה פתאום מגלה את קוגבניה שהוא נהדר, אתה מגלה את אולסק שנותן גולים, אתה מגלה את ערן לוי שנותן את הגולים, יש לה מי שיעשה את הגולים. ואולי עוד יעשה גול, יש לו עוד זמן. ערן לוי בועט לשער! ערן לוי בועט לשער! איך אני מבועל, עכשיו זה נראה כך, שימו לב, 3 נקודות בלבד בין מכבי נתניה למכבי תל אביב, שתשחק מול ביתר ירושלים ביום שני. 3 נקודות בלבד, ואני מזכיר, המשמעות בין המקום החמישי למקום הרביעי, שיכול להיות שהמקום הרביעי יעניק, לא, המקום הרביעי מעניק בכל מצב, מקום, את המקום באירופה, כן. דיה סבא, דיה סבא לא כבש, דיה סבא גם לא כובש. ומי נתן את כדור העומק הגדול הזה, אם לא ערן לדיה סבא? לא נורא, דיה סבא, אז היום הוא לא היה לו יום טוב, הוא הגיע למצבים, הוא יכול להליך בו, שהוא הגיע ל2-3 מצבים שמה אפשר לעשות גולים, אבל מותר לו גם להעביר משחק אחד לא כל כך טוב, משחק חלש, להגיע למצבים, אבל חשוב שיש לידו שחקנים שדואגים שהקבוצה הזאת תנצח, עושים את זה מצוין. גורדנה
שלושה שחקנים מחכים לכדור הזה שיוקבה. אבל חוזז מחזיר אותו, ועכשיו קנדיל אחורנית אל הזוז. פיניש. חוזז. יונתן כהן. ועמוס בעדיפה נהדרת. יותר נכון, עמוס הכדור פוגע לו בפנים, ביתה יפה של חוזז. עמוס לא, מכזה מרחק שהכדור כזו עצמתי, עמוס לא הספיק להגיב. הכדור פוגע לו בפנים, תסתכל ויוצא. שוב, פעולה יפה של התקפה של בני יהודה, כן. שמסתיימת עם ביתה נהדרת של חוזז. עם עין סתומה קצת של דני עמוס, צריך לטפל פה לפי דעתי אולי. התקפה יפה עם ארבעה שחקנים, עם דאבל פס יפה. איתן חוזז מקבל את הכדור. דני עמוס לא מספיק להגיב שהביתה היא כל כך חזקה, אז הכדור פוגע לו בפנים. מסתכל, ביתה נהדרת של חוזז שוב לפינה הרחוקה, כמו בגול הראשון. ארבע דקות תוספת למשחק הזה. יכול להיות שיש כאן כמה יעלומים שצריך ללטש, אבל מכבי נתניה, אחרי משבר ענק שכולל ירידה והפחתת נקודות ובתי משפט וכל הצווים הלא נעימים שיש בקבוצת כדורגל, חוזרת לימים טובים, לימים עברו, ימים נפלאים שבו המועדון הזה היה שלט בכדורגל הישראלי. צדק דראפיץ', הוא אמר שגם יש כאלה שראו את מכבי נתניה כמועמדת לירידה בתחילת העונה הזאת, ותראה לאן הגענו. אנחנו מדברים עליה ועל מכבי תל אביב בהפרש של 3 נקודות. Unbelievable. כן, אבל זה לזכותו גם של אייל סגל, שעושה שם שקט, שבנה תלכית, וזה התחיל מלפני שנתיים, זה לא בא לידי ביטוי רק השנה. זה המשיך דרך בחירת צוות מאמנים יוצא מן הכלל. נכון שסגל הוא... מי שבונה את הקבוצה זה המאמנים. נכון שסגל הוא לא נתניאתי, אבל כנראה שגם הוא יעלום. שליטשו אותו כבר. כאוהד, רכש את הקבוצה, זה המנכ״ל, כן. נכון. דקה וחצי בתוך התוספת, 3-1 למכבי נתניה, צמד של ערן לוי. זה כדור חוץ חוזר, כן. צמד של ערן לוי ועוד שער נפלא של ניקו אולסק. פיניש. מלאדה. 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 החבר'ה האלה נהנים מהמשחק. הם לא רוצים שהוא יסתיים בכלל. אז למה הוא הוסיף רק 4 דקות? הוסיף עוד קצת, לא? לא, רן שריידר בזמן לאירוע היום, אז הוא ממהר. כדור הקרן של רן לוי, של מכבי נתניה. רק שני שחקנים, אולי שלושה, נמצאים בתוך הרחבה. כל הכתומים מקיפים אותם. ונתניה לא מתה על השער הרביעי, רוצה כמובן להבטיח לעצמה את הניצחון. רן לוי עם כדור הקרן. לחוץ. התחלנו את המשחק הזה עם 1-0 מהיר של בני יהודה. אבל מי זוכר? נכנסנו לדקה האחרונה. רוזינסקי על הדשא. חוזז היה הכובש הראשון. וכנראה גם האחרון של בני יהודה לערב הזה. לירון שרון, אנחנו איתך. אנחנו ראינו שהקהל של בני יהודה מנסה להקנית את ערן לוי בקריאות אתה שמן, ולוי בתגובה מסתובב אליהם ואומר, מה אני אעשה? היה למכבי נתניה עוד שני שמנים כאלה. הפועל באר שבע הייתה צריכה לדאוג יותר, ביתר ירושלים הייתה צריכה לדאוג יותר.
מעניין מי הרזים שאמרו לו שהוא שמן. תראה אותם, הם פה ביציע. הסתיימה התוספת של רועי רנשרייבר. טימו איבך בועט. רנשרייבר עוד לא הכניס את המשרוכית לפה. כנראה שגם הוא נהנה מהעניין הזה. גולדנברג עם מחצית ראשונה לא טובה, מחצית שנייה משופרת. והנה השריקה האחרונה. ביופי של משחק כדורגל, ביופי של שערים. אם ברחתם במהלך המשחק הזה לאיזה ערוצים אחרים, יהיה שידור חוזר, תוכלו לראות, תוכלו ליהנות, כי היה כאן מה ליהנות לאורך כל 90 הדקות. אני בטוח שהאוהדים של מכבי נתניה ייהנו עוד יותר מאשר האוהדים של בני יהודה, ירצו לראות את זה יותר מפעם אחת. אבל בסך הכל באמת, באמת, כדורגל של פלייאוף עליון, כשמו כן הוא. כשמו כן הוא, וגם באיכותו. אני חושב שהיו לנו ציפיות מהמשחק, והציפיות היו שהקבוצות תשחקנה כדורגל שמח, כדורגל התקפי עם הרבה מצבים. אני מאוד נהניתי. זה נכון שנתניה ניצחה, היא הייתה יותר טובה מבני יהודה, אבל בסופו של דבר, גם צריך להגיד כמה מילים טובות לבני יהודה ויוסי אבוקסיס. היא לא שימשה פה רק תפאורה, היא שיחקה כדורגל התקפי, לקראת הסוף היא גם הפקירה ולכן היא ספגה. אבל בגדול, כשאנחנו מסתכלים על המשחק, נהננו מאוד ממשחק כדורגל קצבי, עם הרבה אירועים ליד השערים, עם הרבה התקפות, עם הרבה מצבים, וגם עם הרבה שערים. We'll be right back.